על המסילות עמדו קרונות רכבת ריקים, קרונות מסע. עכשיו, קרון מסע, בדרך כלל, לפני שהוא נוסע, לפני שרותמים לו רכבת, אז הדלת פתוחה, וכדי שאפשר יהיה להמיס עליו. וכשמארגנים את כולם, אז רותמים את הקטר, והרכבת יוצאת לדרך. אז אנחנו הגענו לאזור של הקרונות, והבחור כנראה התעייף, והוא שם אותי על קרון והמשיך ללכת. ואני רואה שהשיירה ממשיכה לנוע, ואני יושב על הקרון. אמרתי, מה אני עושה? אז כמובן שהתחלתי לצעוק. אז ברגע שהתחלתי לצעוק, כולם נעצרו, רץ שרג אליי, אמר לי, מה אתה צועק? אמר, תראה, שירו אותי כאן על הקרון, מה? הוא מאוד כעס על הילד, אני כבר לא יודע, לא זוכר מה הוא עשה לו, אבל זה לא משנה. והוא לקח אותי עליו על הכתפיים, ובאמת הגענו לקרון שהיינו צריכים לנסוע, ויצאנו לדרך. נסענו, לא יודע כמה שעות בלילה. לפנות בוקר הגענו לעיירה והרכבת עוצרת, ופותחים את הדלתות של הקרון, ואנחנו רואים שמולנו יש תחנת רכבת גדולה, ואומרים לכל הילדים לרדת ולהיכנס לתוך האולם של תחנת הרכבת. אז כולנו יושבים אותנו במעגל גדול, 70 ילדים, כולם יושבים ומחכים. ואמרו לנו, תראו, עוד מעט יבואו יהודים, ויקחו אתכם הביתה, ויטפלו בכם, ותקבלו אוכל והכל. אז כולנו שמחנו כמובן. ובאמת הגיע בוקר, והגיעו יהודים, וכל אחד הסתובב, מסתכל, ובחר לו ילד או ילדה או אפילו שניים, לקח הביתה. ולאט לאט העולם הזה הלך והתרוקן. והיה שם יהודי אחד שהוא בעצם היה האיש שטיפל בעניין הזה. והוא כל פעם שהיה צריך היה עוזר לילד לעלות או לתת לו יד למי שבא לקחת אותו. וככה לאט לאט המקום, העולם הזה התדלדל. ובסוף נשאר רק ילד אחד שלא לקחו אותו, זה היה אני, אף אחד לא לקח אותי. והוא הסתכל אליי, ואני מסתכל אליו, מה יש להגיד? הוא מסתכל אליו, הוא אומר, טוב, בוא ניקח אותך אליי הביתה. טוב, אז הוא לקח אותי, כמובן שהוא לקח אותי על הכתפיים, שאני לא יכולתי ללכת. והוא הביא אותי הביתה, היה דין ודברים בינו לבין אשתו, שאני לא יודע מה, בדיוק מה היה, גם לא עשו את זה בכל רם, אבל הבנתי שהיא בהתחלה לא כל כך שמחה לקבל אותי, אבל לא הייתה ברירה, הוא הסביר לה שמה, הוא ישאיר ילד לבד? וזהו, אז באמת, קודם כל קיבלתי אוכל ולחם, לא פרוסה, היה חופשי, עם מרק, ובפנים היו גם דברים טובים שצפו והיה טעים מאוד, וככה הייתי בערך כמה שבועות בבית הזה, וקצת עברתי, כבר יכולתי קצת ללכת אפילו. היה ממש נהדר. אבל ואז עוד פעם אספו את כל הילדים ואמרו להם, תראו, אנחנו ממשיכים לנסוע הלאה, וכמו שנסענו לעיר הראשונה, נבוא לעיר שנייה. באמת עוד פעם הכניסו אותנו לרכבת אחרת. העיר הראשונה קראו לה וסלוי ברומניה. הכניסו אותנו רכבת אחרת, ושוב נסענו כל הלילה, בבוקר עוד פעם אותו הסיפור חוזר על עצמו, מכניסים אותנו לאולם גדול בחנת רכבת, כל השבעים יושבים ומחכים, יבואו בבוקר, ייקחו אתכם, אז אני כבר, יש לי ניסיון, אני יודע שאף אחד לא ייקח אותי. אז מה עושים? אז ברגע ש... אז חיכיתי כמו כולם, עם כולם ישבתי בשקט, ילד טוב, לא מוציא הגה מהפה שלו. אבל ברגע שהגיעו יהודים לקחת ילדים, אני התחלתי לפקוד ולצעוק ולפקוד ולצעוק בכי תמרורים. והאנשים אמרו לי, ילד, למה אתה צועק? אמרתי, כן, כן, כן. מה כן? מה קרה? מה קרה? למה אתה בוכה? אמרתי, אני יודע, גם פעם שעברה לא לקחו אותי, גם הפעם לא יקחו אותי. מה יהיה איתי? מה יהיה איתי? ואני בוכה ולא נרגע. ואז כמו שבתחנה הראשונה היה אחראי, גם שם היה אחראי.
אז הוא אמר לאחראים שם, הוא אמר, תראו, יש יהודי עשיר בעיר הזאת שאנחנו נמצאים בה, שנקראת בוזאו, גם ברומניה, והוא אמר שהוא לא יכול לבוא לקחת ילד, אבל תשלחו לי ילד. אז בואו נשלח את הילד הזה שבוכה וצועק, וניפטר מהצעקות, יהיה שקט. באמת, מישהו לקח אותי על הגב שלו, והביא אותי למשפחה הזאת בעיר בוזאו. זאת הייתה משפחה שהיו בה שני זוג צעיר, בלי ילדים, בעל ואישה, והייתה סבתא, אמא של האישה, שגרה איתם, והיא בעצם טיפלה בכל מה שהיה צריך, וכל דאגה לכל מה שהיה צריך. והביאו אותי לשם. ובאמת, כשאני באתי לשם, קיבלו אותי מאוד יפה, וטיפלו בי כמו שצריך, ובעיקר נפשי נקשרה בנפשה של הסבתא. נשי בעצם טיפלה בי, והיא דאגה לי, והייתי גם צצוע בשבילה, מפני שכל היום היה לה משמם. הצעירים יצאו לעבודה, וחזרו בערב, ואני הייתי כל היום איתה. וככה הייתי שם כמה חודשים, ועברתי, וכבר ירצתי, ועשיתי הרבה דברים. ואז הודיעו שבעצם יש כבר אונייה שצריכה להביא אותנו לארץ ישראל, ואני גם אמור להגיע לאונייה הזאת. והפרידה מסבתא הייתה פרידה מאוד מאוד קשה. היא לא רצה להיפרד ממני. אמרו לה, תשמעי, זה לא בילד שלנו, אנחנו, הוא אצלנו, בקיצור, היה לנו שיחת לילה מאוד מאוד מיוחדת, וסבתא הבינה שאני לא יודע, לא אזכור דברים, אבל חשוב להגיד, חשוב שהיא תגיד לי כמה דברים. והשיחה הזאת בעצם קבעה את כל החיים שלי, עד היום. ובעצם מה היא אמרה לי? היא אמרה לי, תשמע, אתה עכשיו תיצא באיזשהו מקומות, כל מיני דברים, ויתנו לך אוכל, לחם תאכל, אבל בשר אל תיגע. אמרתי לה, למה? את מבשלת יוצא מן הכלל, ואני מאוד אוהב את הבישולים שלה. היא אומרת, כן, אבל מה שאני מבשלת אני יודעת, אבל שמה ניסיתי לבקש, זה אומר, תראה, בשר זה חזיר. אם תאכל חזיר, אתה, הנשמה שלך לא תהיה שלמה. לא הבנתי מה היא אומרת, אבל אני קיבלתי את זה כמו שזה. באמת הגענו לאונייה, בעיר הנמל בקונסטנצה ברומניה, האונייה בשם קזבק, ב-1944, ובאונייה היינו צריכים לשוט רק מספר ימים מקונסטנצה, מהעיר הנמל ברומניה, לאיסטנבול, טורקיה. אז המסע, אז אמנם הייתה עדיין בתוך מלחמת העולם השנייה, ים השחור, הגרמנים, היו להם שם הרבה אוניות וסירות וכל מיני צוללות, אז היה די מסוכן, אבל זהו, היה צריך להגיע. ולאונייה היה, מה שאנחנו קיבלנו זה היה ככה, היו סלים עם כיכרות לחם, מסביב למרפסת של האונייה היו תלויים נקניקים, על חבל כזה, כל נקניק על חבל, והיו חביות של מים, והיו פחים עם זיתים. זה היה האוכל שלנו, לא היה מטבח. אז כל אחד שהיה רעב, היה חותך לו או שובר חתיכת לחם, מים אפשר לשתות כמה שרוצים, וחותך נקניק. אפשר לחתוך נקניק ולאכול. וזה בעצם, בזה הסתפקנו. ושמו לב שאני שותה מים ואוכל לחם. זיתים אף אחד לא אכל, מפני שהיו זיתים שחורים, ולא היו רגילים לאכול כאלה זיתים, ואפילו סיפרו שזה הגללים של של העיזים. ביידיש קוראים לזה ציגיני בופקיס. אז אמרו, אף אחד לא היו רגילים לאכול דבר כזה, אז אף אחד לא נגע בזיתים. ציגיני בופקיס לא אוכלים. אז בסך הכל אני אכלתי לחם ומים. ולא נגעתי בנקניק, וכמה שניסו להשפיע עליי ולהגיד לי, תאכל, תאכל, אמרתי, אני לא אוכל.
למה אתה לא אוכל? אני, זה חזיר, חזיר אני... לא, זה לא חזיר. אז הביאו רב עם סכן ואמרו... והוא אכל בכזה פה ובתיאבון גדול, הוא אמר, לא, זה, זה קשר, זה בסדר. אני לא, לא אכפת לי, לא רב ולא כלום, הסבתא אמרה לי לא לאכול, אני לא אוכל. אז ככה הגענו לאיסטנבול. בדרך היו הרבה הרפתקאות, אבל יש לנו זמן קצר, ואני רוצה לספר לכם עוד כמה סיפורים, אז לכן נדח הלאה, מהר. בקיצור, הגענו לאיסטנבול, וכמובן שכל הזמן המסכן הזה לא אכל חוץ לחם ומים, אז דבר ראשון הביאו לי, ואחד הדברים שהביאו זה היה תפוז, ואני לא ידעתי מה זה אוכלים תפוז, אז מיד ניסיתי לאכול אותו, לנעוץ את השיניים בתפוז, ומהר זרקתי זה, זה, זה מר בכלל. לא ידעתי שיש לו, זה רק ליפה ובפנים יש... בקיצור, והרכב, והגענו לאיסטנבול, ובאיסטנבול העלו אותנו לרכבת נוסעים, וברכבת הנוסעים הזאת היינו אמורים להגיע לארץ ישראל. נוסעים, אז עוד לא היה, עוד ארץ ישראל הייתה פלסטינה, 1944, והרכבת נסעה דרך טורקיה, סוריה ודרך לבנון, ונכנסה דרך ראש הנקרה ישר למחנה המעצר עתלית. במחנה המעצר עתלית, מיד הרכבת נצרה והורידו את כולנו בשביל לעשות לנו חיטוי. והיינו בטוחים, וואו, רימו אותנו כל הדרך, עכשיו הורגים אותנו בתוך החיטוי הזה. אז כמובן שכל המדריכים וכל מי שליווה אותנו, הרגיעו אותנו, ובסופו של דבר עברנו גם את הבעיה הזאת, ואז חיכינו שיקחו אותנו למקומות איפה שאפשר לחיות. אז כמובן שכל מי שהיה לו מישהו, משפחה, או אפילו קרוב משפחה, או אפילו בן עיר, לקחו. וכל מי שלא היה לו אף אחד, נשאר. ובסופו של דבר, אני ועוד הרבה ילדים שלא היה להם אף אחד נשארו, אבל אנחנו היינו בסך הכל יומיים במחנה האתלית הזה, ומיד לקחו אותנו לחיפה, ובחיפה היה בית של צייר מאוד מפורסם